קבעת עם חבר לשעת בינה ארבעים, אתה מוכן לאכול אך הוא מחר בשעתיים. חשבתי לי לשבת פה רק בנתיים. שולחן לאחד זה נחמד. מה? שולחן לאחד זה נחמד. אתה יכול להרגיש טוב בעניינים, תן לעצמך חג בכל יום, חגוג את החיים בלי חשבון, לכל מי שישאל חייך בצד. שולחן לאחד זה נחמד, שולחן לאחד זה נחמד. בכל מי שהולך